שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם מסר אסטרולוגיה שבועי. אני מתחילה לעשות אותו אולי טיפה יותר משבועי, כי אני מדברת על מהלכים בשמיים ועל מהלכים אנרגטיים של בנייה אנרגטית ופירוק אנרגטי שמשפיעים על כולנו בני ובנות כל המזלות, ואני חייבת להתייחס אליהם גם אם זה בעוד שבוע וחצי למשל. אבל אתם זוכרים ביותר אינפורמציה. אז מה מצפה לנו בעצם? אנחנו בזמן די לחוץ, אנחנו באים מיומיים לחוצים, התשיעי והעשירי לספטמבר היו ימים לחוצים, רגשית, נגעו לנו במקומות מאוד אינטימיים. ג'ורג'ה לא אוהבת שאני מדברת על זה, אז היא הולכת, לא אוהבת להקשיב. מצחיקה עם עצמי, לפעמים. בכל מקרה, ואנחנו הולכים אל ימים שיכולים לגרום לנו לרצות מאוד ליהנות, מאוד להפריז. יש לנו פחות מעצורים בימים האלה, קצת נמאס לנו לבסט את עצמנו, להגביל את עצמנו כל הזמן, ודווקא כשאנחנו נכנסים אל תחילת שבוע הבא, אלה ימים מצוינים, לקחת את האנרגיות האלה ולהשקיע אותן בדברים שמשפרים לנו את העתיד בצורה אסטרטגית. זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות בקריירה, וזה יכול להיות גם פשוט דברים שבונים לנו את החיים ומייצבים לנו אותם. כשאנחנו מגיעים אל ה-13 לחודש, יש לנו יום רגיש, שוב, יום מאוד רגיש, תקופה רגישה באופן כללי, תקופה שוב שאנחנו מרגישות ומרגישים שהדברים שקורים הם לא בשליטתנו, שיש תהליכים רחבים וחזקים ולא צפויים והרבה יותר גדולים מאיתנו, וזה יכול לתת לנו קצת להרגיש שאנחנו איזשהו עלה נידף ברוח. זה יכול לתת לנו להרגיש עוד פעם שאנחנו רוצות להשתבלל לתוך העולם הקטן שלנו ולשים את הטלפון על מיוט, לשקוע לתוך איזשהו ספר או מחזה או סרט. והדברים הטובים שיכולים לקרות מזה זה שהדמיון יכול להיות מאוד מאוד פורה. כלומר, זה זמן מצוין ליצירה, זה זמן מצוין לרוחניות, רק צריך להישאר עם הרגליים על הקרקע. ובין אם זו הנסיגה לאיזשהו ספר או לאיזשהו סרט, ובין אם זה הניתוב של זה למקומות רוחניים ויצירתיים ואמנותיים, צריך לשים שם מידה נכונה, לא לגמרי לנתק את עצמנו מהפרספקטיבה של המציאות, כי אלה ימים שבאמת מאוד חשוב לא לתת לתמימות, לאידיאליזם, ופשוט לסביבה, לסחוף אותנו אל מקומות שאנחנו לא יודעים אחר כך איך הגענו אליהם, למצוא שהמציאות הייתה אולי פחות תמימה ממה שאנחנו היינו. אז באמת, זה זמן מצוין גם לתהליכים קולקטיביים. במובן האסטרונומי, נפטון יהיה בדיוק מול השמש. הוא יהיה בנקודה הכי קרובה שלו לכדור הארץ, זה הזמן שכל האסטרונומים מצלמים אותו. אם אין לנו איזשהו טלסקופ מאוד חזק, הוא יראה רק נקודה כחולה בטלסקופים הרגילים. לאורך כל הערב בעצם השמש מאירה עליו את קרניה, ואותם קרניים מוחזרות אלינו דרכו, ואנחנו חווים את ההשפעה הנפטונית בשיא המרץ. מרץ זה לא המילה הנכונה להגיד על נפטון, זה יותר ליתרגיה. יותר רצון להתמסמס. שוב, איזושהי הרגשה שאני רק טיפה באוקיינוס. ועם זאת, איזושהי תובנה רוחנית ואמיצה שכטיפה באוקיינוס, יש לי חלק, יש לי תפקיד, ויש לי אחריות להיות חלק מהזרם שבונה את הגלים, שמעצבים את החופים שאנחנו חיים בהם. אז לא לשכוח את זה גם כן, לאורך הזמן הזה, וכשאנחנו מתקרבים יותר ל-15 ול-16 לחודש, ימים אינטנסיביים רגשית, אבל יכולים להיות מצוינים. ב-15 לשים לב לתקשורת, לשים לב לאינטראקציה עם הסביבה. אני רוצה להזכיר שאנחנו כבר עמוק בתוך הצל של נסיגת מרקורי, שתתחיל בסוף החודש. זאת אומרת שאנחנו כבר חווים אותה באיזשהו אופן, והנסיגה הזאת מאופיינת בלא מעט אינטריגות, בלא מעט אינטראקציות אינטנסיביות עם אנשים, גם מילולית. היא יוצרת הרבה שינויים מחשבתיים, היא יוצרת הרבה גילויים ותובנות, ויש איזושהי חשיבות עכשיו לתקשורת מקרבת, יש חשיבות עכשיו לתקשורת שהיא יותר רכה, היא יותר מרפא, והיא לוקחת בחשבון את הסריטות שלנו ושל אחרות.
כי זה גם זמן שעלול להיות פוגעני מבחינה תקשורתית, ואלים מבחינה תקשורתית, חסר רסן קצת. אז שים לב שאנחנו לא שם, וגם אם יש כאלה אנשים שהם ככה כלפינו, לא להחזיר מלחמה, זה חשוב, אני אומרת מניסיון. כשאנחנו מגיעים אל ה-17 לחודש, ודרך אגב, ה-16 אמרנו יום אינטנסיבית רגשית, אז לשים את עצמנו צעד אחד מהרגש ולהסתכל עליו, לא לתת לנו, לא לתת לעצמנו להיות נשלטות ונשלטים על ידי הרגש באותו יום. ה-17 לחודש, יום עם המון עוצמה. כל הימים האלה הם ימים של בילדאפ, של אנרגיה. כמו שאנחנו מגיעים אל ה-20 לחודש, זה נהיה גם יותר קל, ואז אנחנו מגיעים ב-22 אל יום השוויון הסתווי. בעצם הימים מתחילים להיות קצרים יותר, הלילות מתחילים להיות יותר ארוכים, אנחנו נכנסות באופן רשמי אל הסתיו. וזה זמן קסום, זה זמן באמת קסום במובן המאגי שלו. זמן שתמיד היה קדוש בכל הדתות ובכל האמונות. והוא יהיה גם מאוד עוצמתי השנה, הוא יהיה מאוד מרענן, אם גם אינטנסיבי, כי אנחנו בתקופה אינטנסיבית, יחסית לתקופה הקצת מתסכלת שאנחנו נמצאות בכרגע. אז אנחנו נרגיש את הבילדאפ האנרגטי הזה לקראת ה-20 לחודש, לקראת ה-22 לחודש, ה-20 לחודש, לא טועה, זה גם ירח מלא. וב-17 לחודש גם השמש תהיה במשולש לפלוטו, דגש על אנרגיה פנימית, על התפתחות פנימית, על טרנספורמציה, עקב תובנות. אני פתאום מבינה למה אני מתנהלת בצורה שבה אני מתנהלת. מה האלגוריתם הפנימי ששכב שם מתחת לפני השטח וגרם לי אולי אפילו לייצר אינטראקציות מסוג מסוים, או להגיב באינטראקציות מסוימות בצורה מסוימת. וברגע שאני מבינה את זה, זה כבר לא פועל עליי באותה מידה. ואני יכולה להתחיל לשנות, לעשות טרנספורמציה של תהליכים פנימיים. זה זמן מאוד אינטרוספקטיבי במובן הזה, ומאוד מעצים גם כן במובן הזה שאנחנו משתחררות ומשתחררים מדברים שקבלו את ההתפתחות שלנו בעבר. ונוס, כוכב מערכות היחסים וגם הממון, הכסף, תעמוד במרובה לשבתאי. זה זמן של בחינה, זה זמן של אתגר בכל מה שקשור לערך עצמי, לערך מוניטרי, כספי, ערך באופן כללי בחיים, הדברים שמקנים לנו יציבות חומרית, וגם במערכות היחסים שלנו עם אחרים ואחרות, על כל הגוונים שלהם. אז מה ששתלנו עד ה-17 לחודש, אפילו עד ה-16 לחודש וה-15 לחודש, כי זה משהו שמוגש כמה ימים לפני, כמה ימים אחרי, ייבחן בזמן הזה. ושבתאי כשופט, לא אכפת לו ממה יגורנו, לא אכפת לו מה איכלנו. הוא מראה לנו את מה שיש. יש מושג בזן בודהיזם שנקרא The soreness of things, they are so. בעברית, הכחות של הדברים הם כך. כלומר, ברגע שיש איזושהי התייחסות למציאות כפי שהיא, יש אפשרות להשתחרר ממה שקבל אותנו ולשפר את מה שרצינו לשפר. לבנות את מה שרצינו לבנות. כל עוד יש איזושהי הכחשה של המציאות, זה לא יכול לקרות. והזמן הזה הוא באמת זמן של דין במובן הזה, וגם זה אומר שאם אנחנו שתלנו דברים כפי שצריך, אם המערכות יחסים שלנו מחזיקות מים, אם העבודה שלנו נעשתה באופן עמוק ורציני, אז זה נושא פרי. אנחנו מקבלות את הדרגה, אנחנו מקבלים את ההגמוניה, אנחנו מקבלים את הסמכות. מערכת היחסים הופכת להיות עמוקה יותר, יציבה יותר, מבוססת יותר וממוסדת יותר כשזה נוגע לשבתאי. ואז, כמו שאמרתי, יש התרוממות אנרגטית לקראת ה-20 ו-22 לחודש. הוא זמן באמת קסום, ואני אוציא עליו וידאו עוד לפני. אני רוצה לאחל לכולנו זמן מעולה. אני רוצה להזכיר שמיד אחרי החגים, בשלישי לאוקטובר, נפתח קורס, מתחילות, מתחילים בזום, 7:30 בערב, ימי א', במחיר רצפה של עדיין הגל הרביעי. אם אתם נרשמים עכשיו, מהראשון באוקטובר המחירים קופצים
ונעלמים 35% ההנחה, וזה חבל. אז להירשם בקבוצות קטנות, ללמוד איתי, להבין מפות, לדעת את האסטרולוגיה כפי שאני יודעת אותה. אני אוהבת לתת את הידע שלי לאנשים, וזו ההזדמנות שלכם ללמוד איתי כמעט אחד על אחד. אז כל הפרטים בשקופית שבסיום הסרטון. אני רוצה להודות לכם על זה שאתם משתפות ומשתפים, צופות וצופים, מגיבות ומגיבים. זה חושף את זה לעוד אנשים, את המסר הזה, וכמובן שאתם משתפים את זה איפה שנראה לכם לנכון. ואני הפיירר מאחלת לכולנו שנחיה הרבה ונשגשג וחג שמח.